הדלקתי את זה. סליחה? מה? תראי, אני אתחיל ממקום אישי, אם זה בסדר, כי אני הגעתי לכאן כאומן. אז בוא נאמר שאני לא מסוגל לעזוב את זה, ולא כך מעוניין, אבל את התחום שבאתי ממנו, שעניין אותי, שלמדתי בשבילו, שהסתקרנתי מתוכו, וחיפשתי את הדרך שלי כאדם צעיר, באמנות, בכתיבה, בצילום, ביצירה, ובשנות ה-90 באמת פעלתי יחד בשיתוף פעולה עם ארז חרודי, צלם, אומן, היינו צוות, צמד, עבדנו יחד 10 שנים, הקמנו עסק יחד, הייתנו גלריה יחד, ובאמת הצגנו תערוכות, והיו לנו אותו אנשים מאוד צעירים, שאיפות כאלה מגלומליות, שהתממשו בחלקן, והנושאים שעסקנו בהם היו נושאים חברתיים, פוליטיים, בוא נאמר פוליטיים יותר, כל השאלה למשל המרכזית של התערוכה הראשונה הייתה השכול, זאת אומרת כיצד המדינה בשנת 92-3 משתמשת בשכול, זאת אומרת בעצב ובאובדן של המשפחות ששלחו את הבנים שלהם או שהבנים שלהם הלכו, או האבות, להילחם ונהרגו, כיצד היא משתמשת באובדן הזה בשביל לרתום את יתר האוכלוסייה להמשך מטרותיה. עכשיו אנחנו זיהינו את זה אז כדבר שאנחנו לא מוכנים לשתף איתו פעולה יותר, שנינו בשעתו גם סירבנו לשרת בשטחים באינתיפאדה הראשונה, והבאנו את זה למרכז השיח הישראלי, לא רק לאומנות, לא לשדה האומנות, כי לקחנו את זה באמת משדה האומנות, מהגלריה, בוגרשוב, שאריאלה אזולאי אז עצרה, ותערוכה קטנה במוזיאון תל אביב, לקחנו את זה משם למיינסטרים, זאת אומרת לתוכנית טלוויזיה בפריים טיים, שהייתה אז בערוץ אחד, כי היה רק ערוץ אחד, ובאמת אחוזי רייטינג אדירים, והיה מין ויכוח ענק, ואחרי זה המון המון כתבות. סביב השאלה הזו, זה בעצם פרה סדר, זה... עכשיו, אנחנו לא היינו לבד בעניין הזה, תחילת שנות ה-90 מתחיל להיפרה הסדר בישראל, כי כיוון שנכנס הקפיטליזם למדינה שהייתה סוציאליסטית, בוא נאמר, ליהודים, או לחלק גדול מהם, מתחיל להיפרה הסדר החברתי, אנשים מבינים שמתחיל משהו לקרות, זאת אומרת... השאלה הזאת, הציונות עבדה עם סוציאליזם איכשהו בסדר, השאלה הלאומית הזאת עבדה איכשהו ליהודים בסדר, לא לערבים. אבל ברגע שנכנס לקפיטליזם, ומה שמתחיל לעניין פה בישראל זה הרווח, והמצוינות האישית, ושאלות של סולידריות חברתית, אני לא יודע מתי את נולדת, אבל זה דברים שגדלתי עליהם כילד, זה פשוט היה לי דחוף לתוך המוח. נולדתי ברוסיה. ככה היינו צריכים, וואלה, טוב, זה בא לך משם, אבל שם זה בא לך בתקופה של כבר הסוף, אף אחד לא מאמין בזה בתקופה הזאת. ובצדק, כי זה גמר את זה. ברור. קשל שם בצורה... כן, זאת אומרת, בוא נאמר, הרעיון לא קשל, הביצוע קשל. אבל בואו, זה לא הנושא שלנו, אני אומר, אנחנו היינו חלק באמת מהתופעה הזאת שמתחילה, אפילו אביב גפן בשעתו, ואותו ילד הביא משהו אחר, אבל אני אומר, זה מה שעשינו. עכשיו, הפעולה הזאת ועוד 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 פעולות, היו גם פעולות כלכליות, בוא נאמר, או כלכליות ציבוריות, כמו מאבק במוזיאון תל אביב, על העובדה שמנהל המוזיאון ממונה להיות דירקטור בחברה של יושב ראש ועדת הרכישות ואספה מספר אחד בישראל באותה עת. זאת אומרת, דברים כאלה. פרסמנו את זה עכשיו באחת החוברות של מעיין, את הסיפור הזה. זה מאבק שכלל מכתבים, פרסומים בעיתונות, ואפילו פעולת אומנות של כתובת אש ענקית מול מוזיאון תל אביב בשנת 94, ובאמת בסופו של דבר מנהל המוזיאון מתפטר. זאת אומרת, עשינו כאלה דברים, אבל התחושה האישית שלי הייתה שאני בסופו של דבר לא, זאת אומרת, הדברים שאני תורם, יש להם תרומה חברתית, אומנותית, אבל אין בהם את היכולת בסופו של דבר להיות איפה שאני רוצה להיות, במקום שבאמת עושה את המלאכה של לארגן את כל הדבר הזה לכלל פעולה רצינית משותפת שהופכת את יחסי הכוחות בין ההון לעבודה, בין הקפיטליסטים לעובדים, ובאמת יוצרת את השינוי שבונה מסגרות שיכולות, שאנחנו יכולים לפעול בתוכן, יכולים לחיות בתוכן, שמאפשרות לנו באמת לחיות במקום שאנחנו שותפים שווים בו. כולן, כמו שאמרתי, יהודי, הערבי, האפריקאי, לא משנה.
נהנית. מי שחי פה בכדור הארץ, בכלל אני חושב שבכדור הארץ היום זה לא רק מזרח תיכון, זאת אומרת, אם לא תהיה איזושהי מחשבה גלובלית משותפת, אז העסק הזה הוא פרובלמטי. עכשיו הקפיטליסטים משתפים פעולה ברובם, יודעים להתנהל. הם עושים את זה יפה מאוד, דרך רשתות בנק, חובקות עולם, שהפעולות בהן מתרחשות בשברי שנייה בהימורים של הבורסה. אז אני אומר, זה שאנחנו לא עושים את זה מספיק, זה דבר שאנחנו צריכים לשפר, זה קורה. עכשיו, שם אני חשבתי שאני רוצה להיכנס, פשוט לעזוב, זאת אומרת, זאת ההחלטה, לעזוב את המסגרת הזאת, שהייתה בהחלט מכניסה מבחינה כלכלית, היא הייתה מעניינת מבחינה אומנותית, אבל היה בה את ה... הייתה בת החומה שלה, הייתה בסופו של דבר סגורה בשדה מסוים שההשפעה שלו מוגבלת. עכשיו אני לא זורק את השדה הזה לפח. בגלל זה אני באופן אישי עדיין בקשר איתו ומחפש כל הזמן את המחילות מתחת לחומה או בכלל לעבור בדלתות, זה בסדר. וזה כל הזמן מתרחש. אבל באופן אישי חשבתי שהאקטיביזם, המיצוי של האקטיביזם נמצא בתוך פעילות פוליטית, בתוך מפלגה פוליטית. בתוך מפלגה פוליטית שאני יכול להיות להזדהות עם הרעיונות שלה, ולפעול יחד עם כל האנשים שפועלים בה, ובאמת, אדם, הכרתי כשהם התחילו באמצע שנות ה-90, ולקח לי 5 שנים פשוט להיכנס ולעזוב הכל. אז אני אומר, המכשיר הזה של מפלגה פוליטית הוא המכשיר החשוב בסופו של דבר. אני לא זונח שום דבר אחר שקיים, אבל מפלגה פוליטית היא ראש החץ של העניין הזה. היא מובילה את המאבק החברתי, המהפכני לשינוי. זה התפקיד שלה. במחאה של רוטשילד לא קרה כזה דבר, בינתיים. בוא נאמר, בגל הראשון ונקרא לו הגל השני שמסתיים עכשיו, זה לא קרה. לא צמחה מפלגה פוליטית משמעותית רצינית שנאבקת על עקרונות. גם היו באמת המון בעיות של בשנה הראשונה, בקיץ שעבר, שלא לשים את הממשלה ככתובת, לא להילחם להפלה שלה. נעשו המון טעויות, באמת זה קצת הפיל את העוקץ מהדבר, אבל קרה דבר מאוד חשוב, נותרה כאן תודעה שונה של החברה בישראל. אולי התווסף לה, זה לא הצליח, אבל אפשר לעשות את זה, וגם נותרו כאן אלפי פעילים שמוכנים להמשיך לעבוד ולפעול. עובדים. עובדים ועובדים ועובדים, זה מעניין וחשוב, זה דרמטי, זה קורה כל יום, זה מתחת לרדאר אולי ולפנס, אבל זה יפה. אז זאת המחשבה שלי על אקטיביזם, ואני חושב שאנחנו לא יכולים לרתום את כל ה7 מיליון כאן וה7 מיליארד סביבנו לפעילות. זה לא הגיוני, זה לא נכון, זה לא קורה. זה לא מתאים לכל בריאה. אבל אנחנו כן יכולים לכוון, אנחנו כן יכולים לומר, ברגע מסוים תהיו שם. עכשיו, מה זה הרגע המסוים הזה? הוא לא תלוי בן. לא, אנחנו קוראים, ואז באים או שלא באים. יש דברים שבאים אליהם יותר, כמו לחם שושנים, ויש דברים שבאים אליהם פחות, כמו הפגנת אחד במאי. אבל ברגע מסוים יש איזושהי החלטה חברתית שקורית, ואף אחד לא מצליח להיכנס לתוך הראש שלה ולהבין אותה עד הסוף, גם אם כתבו עליה אין סוף דברים בכל השפות. באותו רגע ספונטני, של יציאה של ציבור ענק לרחוב, לאקט של מחאה או מהפכה. וזה הרגע נשגב. זה קרה בשנה שעברה בישראל, במידה, לא במהפכה, אבל במידה האדירה של מחאה, שאתה פשוט משתהה לנוכח מה שאתה רואה. ואותו רגע הוא רגע חשוב, גם אם הוא היה 7 שבועות. תראי כמה יצירתיות הוא הוציא מהאנשים. תראי כמה הוא הוציא אנשים מהבית בשעות לא שגרתיות שלהם. תראי כמה נכונות הייתה לאנשים ללכת ולצעוק ולעשות ולפעול ולעזור ומשהו שהוא פשוט עמד מול מנהיגי העיר הזאת ומנהיגי המדינה הזאת בכוח אדיר, והם לא יכולים לעשות עם זה כלום, שום דבר. הם ניסו בכל הדרכים למנוע, לשבש, לפעול, וזה לא עזר להם, כי היה איזושהי מין רוחב לב ורוחב תודעה ומחשבה ורצון של כל כך הרבה אנשים לשינוי. אז ברגע הזה אני מאמין, ברגע, את יודעת, שהניצוץ מוצץ, זאת אומרת, משל זה אני, בוא נאמר, חי. אז שנה שעברה ברוץ, זה הייתה מבחינתי מתנת יום הולדת, זה היה בדיוק יום ההולדת שלי למחרת. זה אחד הדברים הנפלאים. עכשיו, אני מאמין שאנחנו נמצאים פה בישראל בתחילת הדרך, יש פה מדינות מסביב שראו את הרגע הזה, כי הם היו צריכים את השינוי הזה. עכשיו, הרגע הזה של מהפכה הוא לא בא פעם אחת ונעלם, הוא בא פעם בתקופה ארוכה, אבל הוא בא כשיש לו צורך מאוד חיוני.
שבאמת מערכת יחסי הכוחות היא בלתי ניתנת כבר לסבל אנושים, ומשהו גורם לזה להשתנות. משהו גורם לזה להשתנות. אז זה המוקד, זה הלב של הרצון לשינוי חברתי, זאת אומרת, העובדה שזה יכול לקרות. ושראית את זה בחייך. מקווה שזה יקרה כאן בצורה דרמטית יותר ממה שזה קורה או לא קורה, אבל כן. בסדר, תודה רבה. תודה לך. אתה מכניס בי הזוז של אופטימיות, ככה, מהשיחה. אחרת, אם לא הייתי אופטימי, אז לא הייתה לי סיבה להמשיך לשבת כאן על הכיסא הזה במשרד הזה.